לכולם, ברוכים הבאים להרצאה שלי של Unblocking the Loop. לפני שנתחיל קצת עליי, אז קוראים לי ניר גלר, בן 26, היום גר ברמת גן, במקור מירושלים, והיום אני עובד בסטארט-אפ שקוראים לו AIM Security. תודה. מה שאנחנו עושים זה שאנחנו מאפשרים לחברות להכניס ולאמץ AI בצורה בטוחה. בין אם זה עכשיו עובד שרוצה לבוא ולהשתמש ב-ChatGPT בשביל לייעל לעצמו את החיים, רוצים לוודא שלא שולחים שום דבר מסוכן או רגיש ל-ChatGPT, ועד הקוד פרודקשן, שממש רץ אצלנו בפרודקשן, או אצל הלקוחות שלנו, וגם שולח הרבה מידע, מקבל הרבה תשובות, רוצים לראות שהכל שם כמו שצריך, ואפילו מי שמכיר, יש עכשיו Copilot M365, שפשוט לומד על כל המידע, כל המיילים, כל הדברים של הארגון, ואז כל עובד, הכי צעיר נקרא לזה בחברה, יכול לבוא ולשאול כל מיני שאלות מעניינות, כמו מה המשכורת של המנכ"ל, בטוח מעניין, ויש הרבה שאלות כמו זה, או כמו מה החולשות של הארגון, שלא היינו רוצים שכל אחד ידע. אז גם שם החברות היו רוצים להכניס את כל הכלים האלה, הם כלים מדהימים, אבל צריך לעשות את זה בזהירות ובצורה הנכונה. אז זה בגדול מה שאנחנו עושים ב-AIM. אני עובד שם כבר שנתיים, והיה הרבה מאוד אתגרים, ממש כיף, הרבה אתגרים בפייתון, הבקן שלנו בפייתון, ואחד מהאתגרים האלה אפילו יצר את ההרצאה הזאת, אז מקווה שתהנו. אז בואו נתחיל. אנחנו הולכים לדבר על Async.io ו-IO לופים, נבין קצת איך זה עובד ממש מאחורי הקלעים בפנים, ואז נתקדם למשהו אמיתי שקראנו ב-AIM, ממש באג בפרודקשן, נתחקר ביחד, נבין מה קרה, נהיה עצובים ביחד, ואז נדבר על הפתרון, וממש נביא לכם פתרון אופן סורסי שכולכם תוכלו להשתמש בו, ממש שתצאו מההרצאה הזאת. יאללה. אז Async.io זה בעצם חבילה בסטנדרט לייברי של פייתון, נכנס בפייתון 3.4, ובעצם מאז אפשר לעשות import Async.io ולהשתמש בחבילה הזאת בשביל להריץ קוד בצורה שהיא concurrently. מי שלא יודע מה זה, אל תדאגו, עכשיו נסביר הכל. וצריך לשים לב שזה לא תמיד יעיל, נדבר על כל המקרים. אז בואו ניקח איזשהו use case לדוגמה. אנחנו רוצים ללכת ולעשות בקשה גם לפייסבוק וגם לגוגל, אנחנו רוצים לעשות את זה במקביל. כי לא בא לי עכשיו לחכות עד שאחד יחזור ועד ששני יחזור. אז מה היינו עושים פעם? היינו עושים שתי פרוססים, נכון? שתי ליבות, שתי קורים, ומריצים את זה במקביל. וזה ממש טוב ונחמד. מה הבעיה פה? שהרבה פעמים זה לא ממקסם על הדברים שאני רוצה למקסם עליהם. בסוף הפרוססים האלה שעושים get לפייסבוק ו-get לגוגל, הם עומדים לחכות רוב הזמן. נכון, הם לא יעשו כלום עד שלא תחזור התשובה מאמריקה. ואז זה סתם חבל. גם אני משלם בקונטקסט סוויצ'ים, גם אני צריך שתי קורים, גם כל האוברד של פרוסס באופן כללי, אני לא יכול להסיק אלפי פרוססים עכשיו ולהריץ הכל ביחד ככה. אז אנשים חכמים באו ואמרו, יכול להיות שזה לא הדבר הכי יעיל. ואז יצרו את מה שקוראים לו concurrent, שאני יכול על פרוסס אחד, על קור אחד, להריץ הרבה דברים בתחושה שזה במקביל. לצורך העניין, אני יוציא את הבקשה לגוגל, הדבר הירוק, ובזמן שאני מחכה לתשובה, אני יכול לעשות execute לקוד הכחול, שזה הבקשה לפייסבוק. ואז שתחזור הבקשה, מגוגל אני יכול לפרסר אותה, לעשות כל מה שאני רוצה. אבל בשביל זה אני צריך שתי דברים. אני צריך משהו שינהל לי את כל הדבר הזה, נכון? שיש כל מיני דברים רצים במקביל באותו פרוסס, אז אני אנסה ללכת ולראות, עכשיו אני מריץ אותו, עכשיו אני מריץ אותו, עכשיו אני מריץ אותו. וכל אחד מהטסקים האלה גם צריך להגיד מתי הוא יוצא ל-IO, ולפנות זמן לטסקים אחרים לרוץ. אז זה מה ש-Async.io באו לעשות. בגדול, לאפשר לכתוב קוד שירוץ בצורה הזאת, כמה שיותר קל. ווואלה, הם הצליחו. אז זה דוגמה לקוד כזה. סקריפט, איזה 10 שורות קוד, שהוא באמת פונה לגוגל ולפייסבוק במקביל, ומקבל את התשובה שלהם ופשוט מחזיר אותה. לא עושה משהו מתוחכם. אז מה שאנחנו יודעים לעשות היום, זה עכשיו, ממש להבין איך זה עובד, איך זה רץ. אז אני בטוח שרובכם ראיתם קוד כזה או אחר, עשיתם מתישהו await לפונקציה הסינכרונית, אבל לא יודע כמה מכם ידעו שיש את הלופ, שיושב ככה מאחורה, אף אחד לא מדבר עליו, אבל הוא שמה והוא עושה די הרבה דברים. אז עכשיו אנחנו נבין ממש לעומק איך זה עובד. דיסקליימר קטן, זה לא בדיוק איך זה קורה בפייתון, אבל זה כן הפשטה מאוד טובה שמאפשרת להבין יותר טוב את הקונספטים לפי דעתי. אז מה שיקרה עכשיו זה שאנחנו ממש הולכים להריץ את הקוד, יש פה את החץ הענקי הזה, פה לידי, ואנחנו הולכים ממש להריץ ביחד את הקוד ולראות מה קורה. אז בואו נתחיל. אז הרצתי את הפונקציה script website. מה אתם מצפים שיקרה? אתם מצפים שתרוץ, נכון? אז זה לא מה שקורה. בפייתון אם יש לי פונקציה אסינכרונית ואני מריץ אותה, שום דבר עוד לא קורה. הדבר היחידי שקרה זה שנוצר משהו שקוראים לו קורוטינה, פה מימין למטה, סקרייפ ובסייטס קוראים לה. שימו לב שהמקרה שלנו היא ירוקה ויש מקרה למעלה. זה אומר שזה קורוטינה שהיא מוכנה לרוץ, אבל היא עוד לא רצה. שום דבר עוד לא קרה. טוב? ממשיכים הלאה,
והפלט שקיבלתי ושמרתי במשתנה MyCoroutine, אני יכול להעביר ל-Async.io ולהגיד לו, בוא בבקשה תריץ לי את הקורוטינה הזאת. עכשיו היא רצה? אז עוד לא. עכשיו זמן הריצה עבר ללופ, והלופ מסתכל איזה קורוטינות יש לו, איזה קורוטינות מוכנות לרוץ, ואז הוא מחליט בטובו להריץ אותם. אז עכשיו היא רצה. טוב, עכשיו שימו לב שהיא הפכה להיות כתומה, ואנחנו נכנסים פנימה. מה תכלס רצינו לעשות? לעשות שתי בקשות במקביל, נכון? אז נייצר קורוטינה בשביל לגשת לגוגל, עוד קורוטינה בשביל לגשת לפייסבוק, ואז נבקש מה-Async.io.gather להריץ את שניהם במקביל, וברגע ששניהם סיימו, רק אז לקבל את התשובה בחזרה. אז ביקשנו את זה, ושוב, זמן הריצה עבר ללופ. עכשיו מסתכל, טוב, איזה קורוטינות יש לי? יש לי את Fetch Facebook, היא ירוקה. בואו נריץ אותה. ועכשיו הגענו לביזנס לוג'יק של הסקריפט הקטן הזה, של אשכרה לעשות בבקשת HTTP לאיזשהו URL. איך אתם מכירים שעושים בבקשת HTTP? בפייתון? request, מדהים. למה אסור לעשות פה request? כי כמו שאמרנו בהתחלה, צריך שהקוד גם יהיה חבר, נקרא לזה, וייתן לקורוטינות אחרות לרוץ. אם אני אשתמש פה ב-request, וזה ממש קל לעשות את זה, זה עובד, אין שום שגיאה, בעצם ה-ILOOP לא ידע להריץ את שאר הדברים, כי אנחנו נחכה עד שהתשובה תחזור, כל הזמן הזה Fetch Facebook יהיה כתום, ו-Fetch Google לא ירוץ. במקום זה אנחנו משתמשים ב-HTTPX, שזה חבילה third party, שגם יודעת לעשות בקשות HTTP, אבל היא תומכת ב-Async.io. מה זה אומר? נייצר session, זה לא מאוד מעניין, ואז נעשה get, והופה, נוצרה קורוטינה, get Facebook אפורה. עכשיו, היא מחכה עד שכל הביטים יגיעו לאמריקה ויחזרו לפה, היא שמה, מחכה צ'ילינג, ובזמן הזה אנחנו יכולים לעשות await ולהגיד לפייתון, בוא תחזיר שוב בזמן הריצה ל-ILOOP. ועכשיו שימו לב, Fetch Facebook גם נהיה אפור. למה הוא אפור? כי הוא מחכה ל-get Facebook. נכון? אז יש עכשיו שתי קורוטינות, 3 בעצם, שהן אפורות והן לא רצות, הן מחכות ל-IO. אז נתקדם עד שנגיע ל-Fetch Google, שהוא ירוק, נעשה את אותו הדבר, קיפלנו גם את get Google, והופה, כל ה-ILOOP שלי עכשיו אפור. כלומר, תכלס, שום דבר לא רץ, רק מחכים ל-IO, ואנחנו יכולים להיות במצב הזה די הרבה זמן, נגיד 10 השנייה, 2 10 השנייה. ובזמן שדיברנו, get Facebook חזר, ממש חזר מאמריקה, וזה נהיה ירוק. אז נחזור אליו, קיבלנו את התשובה, ואז Fetch Facebook נהיה ירוק, נכון? כי הוא עשה עליו await. אז קיבלנו גם את הערך שלו, ונכנסנו בחזרה ל-Fetch Facebook, ועכשיו באופן קסום, אנחנו מקבלים ברספונס את הערך של הקורוטינה של get Facebook. וכל מה שאנחנו עושים פה זה ניגשים לטקסט. יכולנו לפרסר את זה עם Beautiful Soup, לעשות כל מיני דברים מגניבים, פה רק נחזיר את הטקסט. אבל Script Websites הוא עדיין אפור, נכון? כי הוא מחכה גם לפרמטר השני של הגאדר. אז בואו, בזמן שדיברנו גם get Google חזר, נקבל גם את התשובה פה, ואותו דבר, ועכשיו הוא נהיה ירוק, ניכנס פנימה, ובמקרה הזה הסקריפט שלנו סיים. ואז בקוד שהוא ממש נראה כמו קוד סינכרוני, לא עשינו פה מולטי פרוססינג, דברים מורכבים, הכל סופר פשוט, כן הצלחנו לעשות שתי בקשות במקביל, שזה בסוף הכוח של Async.io, וזה ממש ממש מגניב, ממליץ להשתמש, אבל יש גם את הצדדים הפחות טובים של Async.io. בסוף, כמו שאתם יכולים לשים לב, הזמן הריצה הוא לפעמים עובר ל-ILOOP, ולפעמים הוא חוזר, ודברים רצים איכשהו במקביל, אבל לא בדיוק רואים את זה בקוד, וזה הופך את הכל למאוד קומפלקס, ומי שלא באמת יתעסק וחווה קצת באגים, מרגיש הכל קסום, אבל עד שהבאג הראשון מגיע, ואז מאוד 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 קשה לדבק ולהבין מה קורה, ולמה מה שקרה קרה. והדבר הכי חמור, מה שקצת דיברנו עליו עם ה-request, בסוף פייתון הוא סינכרוני. הוא התחיל סינכרוני והוא עדיין נשאר בדיפולט סינכרוני, ולכן אם אנחנו לא מאוד מאוד זהירים שכל חבילה וכל תלות וכל דבר שאנחנו עושים הם אסינכרונים ותומכים באסינק, מאוד מאוד קל לתקוע את ה-ILOOP. או שנייה ממש נראה דוגמה ונבין את זה יותר לעומק. וכמובן שאם אני כותב קוד שעושה מלא האשים, או עושה כל דבר אחר שהוא CPU אינטנסיב, לא רלוונטי. עכשיו אחרי שלמדנו קצת, בואו נדבר על מה קרה ל-AIM, ממש דוגמה מהעולם האמיתי. אז איך שאנחנו עובדים ב-AIM, אנחנו ב-AWS עם איזשהו קלאסטר קוברנטיס עם שרתי Fast API. מי שלא מכיר, Fast API כמו Flask וג'אנגו דיברו על זה עכשיו בהרצאות הקודמות, פשוט חבילת פייתון לשרתי HTTP שהיא Async.io first, תכלס רק. כי בגדול היא נועדה לעשות שרתים שהם כתובים עם Async.io. ובמקרה שלנו יש לנו מלא יוזרים, הם פונים בסוף מגיעים ל-Fast API ועושים בקשות. סבבה? אז התחלנו לכתוב קוד, התחלנו עם משהו מאוד מאוד פשוט, איזושהי ראוט של פינג, שכל מה שהוא עושה הוא מחזיר פונג,
למה שבכלל יהיה לנו דבר כזה באפליקציה? אז הקוברנטיס הוא הרי מחזיק לי את כל השרתים למעלה, והיה רוצה לדעת שהם בסדר, שהם בטוב. אם הם לא בטוב, נגיד הם לא עונים על הפינג, אז הוא יכול לרסט אותם, יכול להודיע לנו, אבל הוא רוצה לדעת מה קורה איתם. אז זה בגדול health check ל-Fast API, וראוט אחד, get all applications, שכל מה שהוא עושה, זה הוא בגדול ניגש ל-DB עם איזשהו סשן אסינכרוני, עושה await על db.execute, מקבל בחזרה תשובה, ומחזיר את זה לאתר. מאוד סולידי, פשוט עובד. וגם אפשר לראות, זה איזשהו סנפשוט מהטרייסים שלנו, שבאמת הפינג לוקח מילי שנייה אחת, סופר מהיר, קורה כל הזמן, וה-get all application לוקח 2 שניות, אבל זה לא מפריע בשום צורה לפינג. נכון, הפינג נשאר מהיר, כי השתמשנו ב-DB הסינכרוני, הכל הסינכרוני, בזמן שאנחנו מחכים לתשובה מה-DB, השרת פנוי לענות על הפינגים. אז הכל באמת טוב, הכל עובד והכל מהיר. אנחנו באמת שמחים, ממשיכים לכתוב עוד קוד, נכנסים באגים, אתם יודעים איך זה, ויום אחר אנחנו מגיעים למשרד, ואנחנו שמים לב שהפודים, ה-Fast API שרצינו לנו בפרודקשן, מתחילים להתרסט. זה כזה out of context, לא נכנסנו שום דבר מעניין או רלוונטי או חמור בהקשר הזה, ולא כזה הבנו מה קורה, אבל זה מאוד חמור, אז התחלנו מן הסתם לדבג. וניסינו לדבג, להבין מה קורה, בסוף הצלחנו להגיע למסקנה שהקוברנטיס החליט להרוג את הפודים שלנו. ממש לא יפה, צריך להחזיק אותם, לא להרוג אותם, אבל החליט להרוג אותם, זה היה פעם ביום, נהיה פעם ביומיים, פעם ביום, אפילו פעמיים ביום, זה הלך והחמיר, הסיטואציה. טוב, אז חייבים להבין מה קורה. כאמור, היינו בלוגים ולא הבנו כלום, באמת שום דבר, לא הצביע על שום בעיה, לא היה אקספשן, לא היה שום דבר. ואז נזכרנו שיש לנו טרייסים. זה אייקונים שונים לגמרי. סבבה, אז הגענו לטרייסים, וניתן לכם איזה שנייה להסתכל פה אם אתם רואים משהו מוזר. מישהו רואה משהו מוזר? נכון, הפינג מאוד מאוד ארוך, 7 שניות שלמות בשביל להחזיר פונג. סבבה, אין שום סיבה שזה ייקח לנו 7 שניות. התחלנו לחשוב מה קורה, כמו כל מפתח טוב, התחלנו להאשים את כל העולם, ומלא מלא מלא היפותזות, להבין מה קורה, לא הצלחנו באמת, לא היה שום דבר שהסביר לנו למה שדבר כזה יקרה, התחלנו להאשים פיות, גמדים, את כולם חוץ מאת עצמנו, ואז מישהו בא ואמר, וואלה, יכול להיות שהאיילופ שלי תקוע, יכול להיות שזה מה שקרה לנו, וזה היה ממש ניחוש, בסדר, סתם אמרנו, יכול להיות שזה מה שקרה פה. לא היה שום דבר שהצביע על זה, אבל החלטנו to pursue ולהבין האם זה באמת מה שקרה, ואז אמרנו, טוב, איך עושים את זה? איך יודעים אם האיילופ שלי בפרודקשן תקוע או לא? לא מצאנו שום דרך טובה לעשות את זה, אז אמרנו בואו בגדול נסתכל על הקוד. אני אדגיש שזה לא בדיוק איך שכל האירועים השתלשלו, אבל פישטנו את זה. לטובת ההרצאה, אם יהיה זמן בסוף אני אספר מה בדיוק קרה. ואז שמנו לב שהפונקציה הזאת נכנסה באחד ה-PR'ים. באמת סמוך למתי שהדברים התחילו לקרות. מישהו רואה פה משהו לא בסדר? נכון, אין await ופונים ל-DB, עושים IO, אבל לא עשינו await. וגם אמרנו שזו פונקציה אסינכרונית. אז בעצם גם שיקרנו, גם עשינו קוד לא כזה טוב, בסדר. ואז אם אתם רוצים להיזכר באילוסטרציה של הלופ, אז ככה הוא נראה עכשיו. יש את ה-DB execute הזה, הוא כתום, הוא רץ, הוא לא נהיה אפור, הוא לא שחרר את ה-IO לופ, ויש לי מלא פינגים, get applications, get policies, זה רק הולך וגדל, אבל ה-IO לופ לא מתפנה להריץ אותם, כי העסוק בלחכות ל-IO, שזה בדיוק הפוך, עם מה שאנחנו רוצים שיקרה ב-IO לופים. ומה הפתרון? נעשה await, נכון? נעשה await, ואז ה-IO שלי יחזור להיות שמח. כי ה-DB execute יהפוך להיות אפור, נתפנה לענות לפינגים, גם הקוברנטיס כבר לא יהיה עצוב, הוא יפסיק לרסט אותנו, וה-get all application שם ירוק, אבל יש רק אחד כזה, אז הכל טוב. אנחנו שוב עומדים בסקייל. בסדר, כי אנחנו באמת מריצים דברים במקביל. אז אחרי שהבנו את זה, מן הסתם שהיינו שמחים, כי הפרודקשן שלנו חזר לעבוד, והכל היה טוב ויפה בעולם, אבל בעצם היינו גם קצת עצובים. כי בסוף, וזה באמת קרה במציאות, זה היה באמת ניחוש, 100% ניחוש, אמרנו, יכול להיות שזה הבעיה. קצת מוזר, הפינג איטי, יכול להיות שזה shared resource, נגיד ה-IO loop, הוא תקוע, וזה באמת היה purely אינטואיציה, כלומר, הפעם הבאה שזה יקרה, ספוילר זה קרה. אם לא היה את הניסיון הזה שצברנו, נגיד חבר צוות אחר, שלא היה איתנו בדיבוג הזה, אז צריך לעבור את כל מה שעברנו עוד פעם. זה ממש לא טוב, אנחנו ממש מאמינים ב-Aim ובכללי, שזה צריך להיות טכנולוגי. בסוף אני רוצה לקחת את הידע שצברנו, לשים את זה באיזושהי פיסת טכנולוגיה, ושזה יישאר עם החברה. ממש החברה והקוד בייס ילמד. אני ניסינו להבין איך זה לא יקרה לנו יותר אף פעם, וכמו כל מפתח טוב, הלכנו לגוגל.
ואז שאלנו את גוגל, עכשיו שאנחנו כבר מנוסים ויודעים בדיוק מה קרה, איך אנשים אחרים בעולם פתרו את זה. ולא מצאנו שום דבר. לא מצאנו שום דבר טוב לפייתון. ל-Node.js כן מצאנו חבילה ממש חמודה, שעונה בדיוק על הבעיה הזאת, גם להם יש IOLOOP אחר, במימוש אחר, אבל IOLOOP. ומצאנו איזה משהו לטורנדו, שזה חבילה פייתונית שהייתה לפני Async.io. נמשד אותו הקונספט של IOLOOP שרצים שם על טסקים, אבל third party, ולא בסטנדרט library. אבל שניהם לא מתאימים לנו, אנחנו לא בנוד ולא בטורנדו. אז מה הדבר הבא שעושים? כותבים משהו. אז אמרנו, טוב, מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? אנחנו רוצים שתהיה לנו חבילה, שמאוד מאוד מאוד קל לעשות אינטגרציה לקוד בייס שלנו, ושהיא תיתן לי לנטר על ה-IOLOOP. פעם הבאה שמישהו מכניס תלות חיצונית שבתוכה היא עושה פעולה סינכרונית ואמרה שהיא אסינכרונית, אנחנו רוצים לדעת. ואז התחלנו לחשוב על מה בעצם היינו רוצים לנטר. ופה לקחנו הרבה השראה מהחבילה הג'אווה-סקריפטית, והדבר הראשון זה loop leg, שזה מהרגע שהפינג, לצורך העניין, נכנס לי ל-IOLOOP, והוא ירוק והוא מוכן לרוץ, עד שה-IOLOOP הגיע אליו והחליט להריץ אותו, והוא נהיה כתום. אבל זה בעצם ה-overhead שה-IOLOOP עצמו מוסיף לי לאפליקציה. אז הייתי רוצה להתחיל מלדעת את זה. אוקיי, הסתכלתי, ראיתי, ה-IOLOOP שלי מוסיף לי חצי שנייה overhead, באסה. מה אני עושה עכשיו? אני רוצה לדעת למה זה קרה, נכון? איזה קורוטינה ב-IOLOOP שלי היא זאתי שתוקעת אותה, איך קוראים לה, לכמה זמן היא תוקעת אותה, כי שאני יכול לדבק ולפתור. במקרה שלנו ה-SyncDB. הייתי רוצה שיהיה לי כתוב SyncDB 7 שניות. וכמה דברים יש לי ב-IOLOOP. יכול להיות שאין פה שום בעיה, כל הקוד שלי סינכרוני, אסינכרוני, הכל בסדר, אבל יש יותר מדי קורוטינות, יותר מדי load על ה-Fast API לצורך העניין, ופשוט באמת לוקח לו הרבה זמן לעבור על כולם ולהריץ את הקוד הסינכרוני בכל אחד מהם. ונגיד זה מוסיף לי 10 השנייה, 2 10 השנייה, אבל זה ממש הרבה. זה אומר שלפני שהקוד שלי רץ, הוא כבר לוקח 200 מילי שניות, שזה גם באסה. אז יש 4 הדברים שבאמת היינו רוצים לנטר עליהם, וככה בעצם נוצר Monitored IOLOOP, חבילה פייתונית בגיטהאב, מוזמנים בכיף להוריד ולהתחיל להשתמש. מה שנעשה עכשיו זה נראה קצת דוגמת שימוש, איך משתמשים, ובאמת נראה עמדנו בכל מה שהתחייבנו אליו. אז כדי להשתמש, יש את asyncio.setEventLoopPolicy, סינטקס ממש נחמד של asyncio, שמה שהוא נותן לי, הוא נותן לי בגדול להעביר לו אינסטנס של קלאס, של הקלאס הזה יש פונקציה אחת getEventLoop, ואז כשאני עושה asyncio.run, הוא יקרא לה, יקבל EventLoop, וישתמש במימוש הזה בשביל להריץ את כל האיבנטים שלי. אז במקרה הזה אנחנו עושים import ל-monitored asyncio event loop policy, ומעבירים לו משתנה אחד, monitor callback. זו פונקציה שתקרא כל פעם שאיזשהו task ב-IOLOOP שלכם נגמר, אז יקרה הרבה מאוד פעמים, חשוב להדגיש את זה, והוא הולך לקבל משתנה אחד, IOLOOP state, זה אתם תקבלו מאיתנו, ויש פה את 4 הפרמטרים. כמה זמן callback זה שם אחר לקורוטינה, כמה זמן לקח לה לרוץ, מה השם שלה, כמה הנדלים, קורוטינות יש לי ב-IOLOOP, ומה ה-loop leg. ומפה אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. אנחנו בחרנו לעשות גרף, אנחנו אוהבים גרפים, אז יש למעלה גרף של ה-loop leg, ואפשר באמת לראות שהוא בגדול החצי שנייה בחלק מהפיקים, שזה אינסוף, בכוונה הכנסנו פה קצת קוד סינכרוני, ובלוגים אפשר לראות שיש לנו פה detect entities, שזה פונקציה שמריצה רגקסים על סטרינגים מאוד גדולים, והיא באמת תוקעת את ה-IOLOOP. זה באמת אמיתי ותוקעת. אז key takeaways, בגדול מאוד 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 קל לבלוק את ה-IOLOOP, מאוד קל לבלוק את ה-IOLOOP, וההשלכות הן באמת הרסניות. במקרה שלנו הכל נהיה יותר איטי ודברים התחילו להתרסד. אבל זה יכול להיות ברמת הלא עובד. ואז לכו תבינו שתלות של תלות עשתה לכם קוד סינכרוני ב-IOLOOP. ומאוד מאוד קשה לדבק עד היום. תודה רבה.